שלום וברכה, בעזרת השם נעסוק בשיר השירים עם תרגום בדרך נפלאה מאוד, דרך המחשב באתר של תורה ותרגום, דרך אהבה אחד, פה אל פה, פנים אל פנים. בעזרת השם כל האתרים האלו הולכים לאותו מקום, toratargum.ahavaechad.org או experience sinai. .com, experiencetorah.com, אבל בקיצור, mytanach.com, התנ"ך שלי, .com, or the Sinai Experience, חוויית סיני, בעזרת השם. אז נלך לאתר, וזה יפתח את אותו המקום, ואם אתם רוצים להירשם, אז תלחצו כאן, ואז תירשמו. בעזרת השם יש לנו וידאו על איך לעשות זה. ולפני שבוחרים פרשה בר או בת מצווה, לוחצים על כפתור של התורה, ואז זה פותח לנו את כ"ד ספרי התנ"ך, כמובן בסדר הנכון שלהם, ואז יכולים לבחור את הפרשיות, אבל בעזרת השם, כשפותחים את כל התנ"ך, אז בעזרת השם, לוחצים, מוציאים שיר השירים, ובעזרת השם מתחילים. וכדי שיהיה הפונט הזה, אז בחרו בפונט, שזה הפונט של אהבה אחד, בעזרת השם. אז קודם כל, צריך להסיר את כל הפרקים, ובאמת, במסורה שלנו, שיר השירים סדרה אחת. אז יכולים להשאיר את האלף במקרה הזה, כי היא סדרה אחת דרך כל השיר השירים. ולפי המסורה השין רבתי, אז זה שין גדול והכי גדול במקרא. אז מאוד גדול. אוקיי. ואז אנחנו מתחילים לעשות מקום לתרגום. אז לוחצים כאן באנטר. אז לוחצים Enter ו-Enter ואז משאירים שורה לתרגום ובעזרת השם כשאנחנו למדו שמה במקרא לחומשים שמשאירים שורה אחת זה מספיק בעזרת השם נראה איך לעשות בעזרת השם עם תרגום אז הפסוק הראשון שיר השירים אשר לשלמה אז מה פירוש המילים האלו? זהו השיר של השירים. יש כמה שירים עכשיו, לשון רבים, אבל זה השיר השירים. הוא הכי טוב או קדוש בלשון הזל מן כל השירים שבתנה. אשר לשלמה. ומה פירוש המילה שלמה? האם זה רק שלמה המלך? או האם זה יש משמעות יותר גם כן? בעזרת השם, כמובן, השאלה, התשובה, כן. ונראה את זה כאן. אז כדי לראות את התרגום, לוחצים על העין. ועכשיו אנחנו רואים את התרגום. וכדי ללחוץ ולבחור מילים בתרגום, לוחצים על התרגום, שזה יהיה עכשיו בוורוד, ועכשיו יכולים להיכנס. גם כן יש לנו דרך יותר מהירה לעשות את זה, וזה על יד המספר אחת, פשוט ללחוץ על הכפתור על יד המספר אחת, וזה הולך בין המקרא והתרגום. אז יכולים להסיר את הסדרה שמה, כי יש אותה כבר במקרא. וצריכים עכשיו להוריד את הכתב של התרגום, כדי שהוא יהיה בדיוק מתחת השורה של התורה, ועכשיו נתחיל, כמו שעשינו במקרא, לחבר את התרגום למקרא. וככה נלמד ארמית, וככה נבין את הדברים הסכומים בתנ"ך, והתרגום של כתובים, תרגום רב יוסף סגי נהור, כמו בכתבי היד, זה מתרגם רב יוסף, שהוא היה סגי נהור, שזה הרבה הרבה אור. ורואים את זה בתרגום, בעזרת השם. אז כדי לקפוץ מקום הרבה, לוחצים את הטאב,
ואז כשמגיעים תחת המילה, יכולים עם הספייס בר כדי פשוט להזיז את זה קצת. אוקיי. אז עכשיו מתחילים. שיר, התרגום זה שירים, זה כבר שונה קצת, ויכולים להראות את זה עם שינוי צבעים. השיר נהפך לרבים. שיר, אז זה שירין ותושבהן. אז זה מילה שלא במקרא, זה כבר התרגום עזר ומפרש לנו את הדברים הסתומים. השיר השירים זה שירין ותושבהן. שירות ותשפחות. אשר לשלומו ברובד הפשט, די, זה הכל הולך, די, לשלומו, כאן בתרגום, אשר אמר שלומו, ומי זה שלומו? נביאה, שלומו הנביא, שהיה נביא, בן דוד חסידה, בן דוד החסיד, אמר שלומו נביאה, שלומו הנביא, שהוא גם מלכה די ישראל, אז מלך ישראל, ברוח נבואה, ברוח שזה קשר לנבואה, וצריכים עכשיו לעשות יותר מקום, אז אני הכנסתי לרובד המקרא, למדרגת המקרא, ואז אני שם enter, שזה יעשה עוד שורות ריקות כדי שנוכל לעשות, לשלב ולחבר התרגום בדיוק מתחת הפסוק ולראות נפלאות בדרך זה. ברוך השם שסיימנו, אז אני כבר מכיר שצריך הרבה מקום בהתחלת תרגום שיר השירים בעזרת השם, ונראה למה ומה קורה כאן. שיר השירים אשר לשלמה, שירות ותשפחות די אמר שלמה נביאה, הנביא, מלך די ישראל, שהיה הבכיר כל העם. מלכה זה רק ברצון, כהגאון הרב משה שפירא זצ"ל, דרך רבי אברהם קלימי שליטה. אז מלכה די ישראל, בישיבת ראשית. אז כן, ברוח נבואה, והחיבור לנבואה, ורובד יותר עמוק, קודם ריבון כל עלמה. אז יכולים להזיז את זה כך. שלי שלמה בתרגום, בתנ"ך המאוחר, בכתובים, זה כוונה. מאוחר בספרי תנ"ך ולא מאוחר בשנים, אבל התרגום כאן נותן לנו את רובד הפשט, וגם כן אולי רמזים בדרשים, וגם כן רובד הסוד, או אם זה רק רובד הדרש, לא יודע איזה רובד זה, זה של המשל והנמשל. כאן לשלמה בפשטות זה שלמה המלך שהיה נביא ומלך ישראל שאומר ברוח נבואה, אבל לשלמה כהגאון הרב זמיר כהן שליטה בשם רש"י, בשם חז"ל, שזה השם המלך שהשלום שלו, זה באמת המלך האמיתי, השם שהוא זה גם התשובה, השם שברוך בורא את האלף בית והאור באלף בית והחוכמה והיופי שמסתתר בתוך האותיות בצורתם האמיתי בכתב השורית כנתינתן מסיני, כנתינתם מסיני. וצריכים לראות הכל כנתינתן מסיני, כנתינתם מסיני. וזה בכתב השורית הכי מדויק, והתרגום כמובן שמחובר בדיוק לפסוק, אי אפשר פסוק בלא תרגום. דברי חז"ל אולי סמוכים או מקווים על הדבר שכולם שלומדים את כל הפסוקים שחז"ל מביאים, שהם מבינים את התרגום של הפסוקים האלו גם כן, וגם כן זה מסביר לנו למה בכלל בחרו פסוק זה כדי
ללמד אותנו דבר זה, הרי זה לא נראה שזה בפסוק הזה, אלא כשרואים את התרגום של הפסוק, מבינים למה בדיוק הכל הביאו כך. אוקיי, אז זה הרובד היותר עמוק. לשלמה זה המלך שהשלום שלו. אז התרגום זה קודם, שזה לפני, ריבון כל עלמה, אדון כל העולם, וזה השם. ושם השם בתרגום, יש כמה דרכים שהוא נכתב, בפשטות זה שלוש יודין, אבל בכתובים ראיתי שזה שתי יודין ועוד וו, שקצת למעלה ויותר רבתי, נראה משהו, לא יודע אם נוכל לעשות ככה, אבל משהו כזאת, שזה באמת השם, שזה בגימטרי השם השם בדיוק, וצורת האות א', שזה השם, שוב. אז א', שיר השירים אשר לשלמה, אוקיי? אז עכשיו אנחנו מבינים את החלק האחרון של הפסוק, אבל מה זה שיר השירים? שיר של כל השירים. ועכשיו בזאת השם חזל רב יוסף סגי נהור מאיר לנו את הדברים הסתומים האלה. אסרתי שירתה התאמרו באלמה הדם. עשר שירתה, עשר שירות, לשון נקבה כאן, צריכים לבדוק את הכתבי יד בעזרת השם. אסרתי שירתה התאמרו באלמה הדם, ויכולים לעשות את ההי בכתב השורית, כי באלמה, איזה עולם? הדם, הזה שאנחנו רואים וחשים עם חמישה חושים, והעולם הזה שנברא באות ה', כמו שחזל אומר. אז התאמרו באלמה הדין, עשר שירות, אז יכולים גם כן עם היוד, שזה מספר עשר. אסרתי שירתה, התאמרו, כאן אמת מתחבא. התאמרו, שזה מאמר פתוח, יכולים שוב, אני רק מראה מה יכולים לעשות עם הצבעים ועם הכפתור של כתב השורית, ואולי זה נכתב מלא גם כן, וצריך לתקן את כל חולם שבמקרא ולהוסיף הרבה דברים, אבל ברובד הפשט או בהתחלה שאנחנו מתחילים עכשיו אסרתי שירתה התאמרו באלמה הדין, יש עשר שירות שנאמרו בעולם הזה, ושיר הדין, אני את זה שלא בדיוק מתחת הפסוק, אני יכול לעשות באמצע, כפתור שעושה אותם באמצע, ואני יכול לחלוץ על זה, שזה עושה את זה יותר גדול, ושונה את הצבע שלו מיד, כדי לחסוך זמן, אם ככה אומרים. אוקיי, והשיר דן הזה, משובח מן כולהון, הוא הכי משובח מן כל השירים, או הוא משובח כי הוא כולל את כל השירים יחד. אז עכשיו מתחילים להסביר איזה שיר השירים, כמה שירים יש, וכאן מגלים רב יוסף סגי נהור, אסרתי שירתה, יש עשר שירות שנאמרו בעולם הזה, אבל השיר הזה הוא כבר משובח מן כולהון, הוא כבר השיר הכי גדול בעולם. ועכשיו מפרטים לנו את כל שיר ושיר ומי אמרו. שירתה כמיתה אמר אדם בזמן דאשתביק להופתה ואף היומה דשבתה והגן עלוי. שירתה כמיתה, שירה ראשונה. אני אעשה את זה קצת באמצע עכשיו, כי יותר קל לעבוד ככה. אוקיי? וגם כן... אוקיי? אמר אדם, זה קל, שירה כמה הייתה, שזה שיר ראשון, ויכולים אולי לכתוב את האות א', ולעשותו בכתב השורית, ולעשותו... כי כל אות בדיוק שייכת לשיר, צורת האות ומשמעות האות, משהו קשור לשיר. אז עד א',
שזה מספר ראשון, אמר אדם, שהוא אדם הראשון, שזה גם אנחנו יכולים לעשות בכתב אשורית. אמר אדם, אז זה קל לזכור. אדם אמר השיר הראשון בבריאה. לא יודע למה אני לא יכול לבחור אותו. שירתה כמייתה, השיר הראשון, אמר אדם בזמן, באותו זמן, זה המילה המכירים, דאיש דבק. כאן יש המילה שבת, דאיש דביק להובתה, שנעזב לו החוב שלו, החטא שלו. בשבת עוזבים את החטאים ו... לא מאנשים בשבת, שבת מגנת על כל הבריאה. אז בזמן דהשתבק להופתה, ואתה יום הדשבתה, ובא יום השבת, ואגן עלוי, והיה מגן עליו. פתח פומה, פתח את, את הפה שלו, ואמר, ואמר, השיר הראשון בבריאה, שנכתבת, דוד המלך מסר אותה לנו, בתהילים, מזמור שיר ליום דשבתא, מזמור שיר ליום השבת. אז בזאת השם צריכים לראות את התרגום שמה, מזמור שיר דאמר אדם קדמי או אדם קדמאה על יום הדשבתא. אז ברוך השם, זה השיר הראשון בבריאה. ואת זה גם כן. אתם יכולים לבחור, זה הצבע של הוד, כמו שהגאון רב זמיר כהן שליט"א מסביר, אז זה למה אני בחרתי בו, כדי אם זה התרגום שמודיע לנו דברים. הוד, שזה להודות, ואנחנו מודים על התרגום הזה הנפלא, אז זה בצבע הזה. אבל יכולים לבחור את כל דבר. Okay, ועכשיו ממשיכים. שירתה תניתה, השיר השני בבריאה. Okay, אני פשוט עושה את זה יותר מהיר ככה. Okay, שירתה תניתה, ורוב שיר השירים כולו פלא, אז ממש זה יותר קל לעשות את הכל בצבע זה מההתחלה. ואז אם דבר מילולי, אז להשאיר אותו בצבע של הסגול. אוקיי. שירתה תניתה, השיר השני, אמר משה עם בני ישראל, אמרו משה עם בני ישראל, אז זה כבר ב' שזה שניים, אז זה משה עם בני ישראל, אז כבר יש שני חלקים. בזמן דיבזה להון מראי אלמה ית ימה דסוף, באותו זמן שבזה, שזה להפריש, לחלק, לקרוע, לגזור, מה ההבדל בין כל המילים האלו. בזמן שבזה, בזמן שקראה להם אדון העולם את הים של סוף, ים, ים סוף, אז זה בית שוב שזה בזה, שזה שתי גזרות, וכל גזרה לכל שבט בפני עצמו, אז י' ב' גזרות בתוך הים. פתחו כולהון כהדה ואמרו שירתה, דהך דין כתיב, פתחו כולם כאחד ואמרו שירתה, ואמרו את השירה, שהחדין, שכמו זה כתיב, בכן שבח משה ובני ישראל. אז ישיר משה ובני ישראל. יכולים לכתוב אולי, להביא את כל הפסוק בעזרת השם. אבל פשוט לזמן, נחסוך את הזמן,
ונעשה את זה ככה בעזרת השם. אז הנה, שירתה תליתה אה. שירתה תליתה אה, שיר השלישי. אמרו בני די ישראל, אמרו בני ישראל, בזמן דאיתיה היוות להון, בזמן שנית יתן להון, אם ככה, בזמן שניתן להם, בעיר דמרים, בעיר מרים, בזמן שניתן להם, השם גמל להם טוב, וזה בדיוק האות ג' שזה סימן עם עשה בתורה, וקנה אותה כרבי יהודה, בן רבי סימון, או ברבי סימון, הכל עניין אותו דבר. תנ"ך סימנים מביאים גם שבט יהודה, הסופרים עושים סימנים בתורה וזוכרים ומקיימים, והכל מתקיים כי צריכים לעשות את הסימנים. אז ג' שהילדים, הגאון רב זמיר כהן שליטה אומר בשם הילדים בבית המדרש, מביא מסכת בבלי, מסכת שבת דף קוף ד', ספר הצופן דף מ"ג. אז הג' זה גומל לדל, ג' זה נותן גומל טוב ונותן יד ופושט יד ורץ ופושט יד ועוזר בדרך של ענווה, לא מסתכל ככה בדיוק מי זה ומה זה, עוזר ו... אבל זה השם. אז בדיוק השירה השלישית, בזמן שניתן, השם נתן להם, זה ג' התייבת להון בעירה דמרים, דהכדין כתיב, שכן כתוב, בכן שבח ישראל. ואז אז ישיר ישראל, עלי בעיר, ענו לה שמה בחומש הפקודים, חומש רביעי. מבראשית כאן, אוקיי? אז ב' ג' בעזרת השם ד' שירתה רביעה, שיר הרביעי. ארמית זה מרמה בני אדם לחשוב שזו שפה אחרת ולא מפתה מאוד כבדה, ועזר כנגדו. יש כמה דברים שהתרגום עושה בבת אחת, אבל בעזרת השם, כמו שאנחנו רואים כאן, וכדי לחשוף זמן יכולים לבחור שם השם, ואז command F או control F, ולמצוא את שם השם עם שתי יודין, ולהוסיף יוד. ככה, and, ושזה יהיה פעם אחת בכל ה, בכל המקרא, בכל התרגום, סליחה. כדי לא לעשות בכל פעם בפעם. אמר משה נביאה, קדעת הזמנה למפטר מן אלמה. אז השיר הרביעי, אמר משה הנביא, כאשר בא הזמן שלו להיפטר מן העולם. אז זה דל, אולי סימן עם עשה, שאנחנו דלים עכשיו ממשה רבנו, חס ושלום. אבל הוא היה יהושע שבאמת משה סמך ידיו עליו. אבל כמובן, שני צדיקים, צדיקים וגדולי עולם, עמודי עולם. אבל כאן, כשמשה בא להיפטר מן העולם, והוכח בה יד עם הבית ישראל, שיש בהוכח את המילה כוח, שזה באמת לתת כוח לעם ישראל בעזרת השם. אז דהכדין כתיב, שכמו זה כתוב, עציתו שמיה ועמלל, האזינו השמיים ואדברה. אז זה השיר הרביעי בבריאה, שירתה רביעה, רביעתה. אבל באמת זה שירתה, זה שירה הרביעית, ובאמת זה בלשון המסורה נקרא שירת האזינו. אז שירתה חמישיתה, השיר החמישי. אמר יהושע בן נון, בר נון, קדאגך קרבה בגבעון.
כאשר הוא הגיע ועשה מלחמה, קרב, יש הבדל כמובן בין קרב למלחמה, אולי קרב, שזה מהמילה קרוב, להיות קרוב וללחם ממש בפועל בעצם, חס ושלום, בקרב כשהיה בגבעון, וקמו לשמשה וסיהרה, תלפין ושית שעין, 36 שעין, וקמו לו השמש והירח, 36 שעות, ופסקו מלמימר שירתה, והם הפסיקו לומר שירה, פתח פומי איהו, הוא פתח את פיהם, הפה של השמש והירח, ואמר שירתה, ואמר את השירה, דהכתן כתיב, ששם שכתוב, בהן ישבח יהושע קודם השם, אז ישיר יהושע, אז ידבר יהושע, סליחה, שם כתוב, בעזרת השם, סליחים, כמובן, אני הבאתי את הפסוק השלם בעזרת השם בספר, שאנחנו בעזרת השם נדפיס, ובסידור ובהגדה בעזרת השם, בסגנון אחד, עם כל המקרא והתרגום עשוי ממש כתיקונו בעזרת השם. אז ממשיכים ורואים שצריכים עוד מקום, אז יכולים ללחוץ, ואז שוב לעשות עוד ועוד מקום. כי יש הרבה תרגום, כמו שאנחנו רואים עכשיו, מה זה תרגום ומה זה מגלים לנו בשיר השירים, שיר השירים אשר לשלמה, ויאמר שלמה נביא לו קודם ריבון, ואז ממשיכים שמפרטים לנו בעזרת השם את כל שיר ושיר, וממש פלא, וזה איך רבי עקיבא וחבריו ו... רבותיו, רבי אליעזר הגדול ורבי יהושע, איך הם ישבו בסדר ואולי איך הם לימדו את כל השיר השירים בעזרת השם עם התרגום. שירתה שליטאה, השיר השישי בבריאה. אמר ברק ודבורה, אז אולי סימן שעם דלת זה כשהספי של המשה, אז כאן הדלת מקבל יוד, שזה יהושע, שמשלים את החיסרון, אולי ככה. היי, אז כאן וב, או וואו. השירתה שליטאה, אמר ברק ודבורה, ברק עם דבורה, ביום הדמסר, השם, יד סיסרא ויד משרי יפה ביד בנוי דישראל. ביום שמסר השם את סיסרא ואת מחנותיו של מיליוני מיליוני אנשים ביד בני ישראל, דהכדן כתיב ושבחת דבורה וברק בר אבינועם. ששם כתוב ותשר דבורה וברק בר אבינועם. אז זה ההפטרה לפרשת ויהי בשלח, כי השירות נכתבות באותו סגנון, לבנה על גבי הריח, אם אני לא טועה, ככה זה נקרא, ותתקנו אותי בזאת השם אם לא. אוקיי, אז וב שירתה שתיתה, וכאן שירתה שביעיתה, השיר השבעי, אמרת הנה, אז אולי כדי לזכור שהשירה, דוד שליטה אמר לי שזה מתחיל באות וו, או באות וואו, אז השיר זה אולי דרך אחת, כדי לזכור שהשיר השישי, זה ברק ודבורה, או אולי כי זה הוו שכתוב ברק ודבורה, אולי זה גם כן עוזר. שירתה שביעיתה, השיר השביעי, אמרת הנה,
חנה הנביאה, בזמן דעיז יהיב לה בר מן קודם השם, בזמן שניתן לה בן מלפני השם, שזה שמואל, אחרי ברכת אלי הכהן, שזה למה השם סיבב שהכל הלך בדרך הזאת, שאלי אז חזר וביקש סליחה וברך אותה, ובברכת הכהן אלי, אז בא בעזרת השם שמואל, וככל לפום צערה אגרא, ככל שכמו בן היי הגר אומר בפרקי אבות, אז לפום צערה אגרא, ככל שהיא הייתה מרת נפש, כך היא כל כך שמחה בשמואל ובילדים האחרים, כמו שאבי אמר שבאמת היה לה עוד ילדים אחרים, היא כל כך שמחה בשמואל, והנבואה הגרה, הגאון רבינו אליהו, והגדה פניני, הגאון מבילנה הוצאת וונה, אומרים, דרגת הרוח הקודש זה השמחה, דרגת הנבואה זו השמחה, וכדי להיות נביא אמיתי, זה צריך להיות דרך שמחה אמיתית, ולא חס ושלום, דרך מראות שחורות, חס ושלום, אלא נבואה ודרגה הקדושה זה השמחה, אז ככל שהיא הייתה צערה, כך היא הייתה כל כך שמחה, וזה למה הנבואה שלה היה כל כך רחוק, שהיא ראתה מסוף העולם ועד סופו, בנבואה שלה, וצריכים לעיין את התרגום לכל מילה שהיא אומרת בנבואה שלה, כמו שאנחנו רואים עכשיו מה זה תרגום, שפרש וסתום התנאים הענקים בשם הנביאים אומרים לנו את התרגום, את הדברים הסתומים המפורשים, עזר כנגדו, שזה התרגום שעוזר, ולפעמים כנגד כדי לחזק את המקרא, להראות את המילים נרדפות שלא כתובות במקרא. שימו לב מה כן כתוב ומה לא כתוב, או איך אני יכולתי להגיד את הדבר הזה, ואיך אני כן הגדתי אותו, וכל הדברים האלה. השירתה שביעתה אמרת חנה הנביאה, בזמן דהתייהיבת לבר מן קודם השם, בהרדן כתיב ששם כתוב בצליית חנה ברוח נבואה. שהיא התפללה ברוח נבואה. אז אולי שבע, שזה שם מושלם, וזה האות זין, יש לה שלוש תגין, וזה אולי כשין, צורת השין, שזה שלוש קווים בפשטות אולי, וזה אולי איך לזכור את זה, אם זה עוזר. אבל אם יש יותר סימנים טובים שאתם רואים, אז בעזרת השם תשתמשו בהם, ואולי תגידו לי שאני אשתמש גם בשם בשמכם כמובן. שירתה תמינתה, השיר השמיני, תמנה, ממש שומעים שזה מבטא, אישה, איתה, אם קוראים את זה כמו התימנים, עושר, עופר, יושב, יפיו, יפיו. אז ממש שומעים את המבטא. שירתה, כי זה הרמית שמרמה, אותיות רמי עת או רמי, יש רמי בתוך המילה הזאת. שירתה תמינתה, שירה השמינית. אמר דוד מלכה דישראל, אמר דוד מלך ישראל, על כל ניסיה דעבד להשם, על כל הניסים שעשה לו השם, פתח פומה ופתח את פיו ואמר שירתה, ואמר את השירה, וצריך לעשות עוד יותר מקום, ברוך השם, יכולים. אוקיי, דהרדן כתיב שכמו זה כתוב, ושבח דוד בנבואה קודם השם. אז ידבר דוד, או איך השירה הזאת מתחילה בעזרת השם.
אבל בעזרת השם זה גם כן פרק, זה סוף ספר שמואל, וזה סוף, זה פרק י"ח בתהילים, תפילה לדוד. שירת שיעה, והשיר התשיעי בבריאה, אמר שלמה מלכה די ישראל, זה בדיוק השיר הזה, אמר שלמה מלכה די ישראל, ברוח קודשה, ברוח הקודש, כאן שונש, כאן זה ברוח הקודש, שם ברוח נבואה, מה ההבדל? לא יודע. קודם ריבון כל עלמה, לפני אדון כל העולם, השם, זה השיר התשעי. אז העץ, אוקיי, תת, ואז שירתה, אסירתה, והשיר העשירי, עשירי בבריאה, נראה, אוקיי, שירתה, אסירתה, עתידין למימר יפה, בני גלואתה. עתידין לומר את השירה הזאת, את כל בני הגולה, בני הגלות, בעידן דייפקון מן גלותה, בזמן שהם יצאו מן הגלות, בעזרת השם, דהכדן כתיב ומפורש על ידוי דישיה נביאה, שכמו זה כתוב ומפורש, זה כבר כתוב ומפורש בדברים עצמם, על ידוי, על ידי דישיה נביאה, על ידי ישעיהו הנביא, דהכדן כתיב שכמו זה כתוב, שירה הדן, שירה הזה יהיה לכון לחדווה, יהיה לכון לכם לשמחה, כליל התקדשות חגה דפיסחה, כמו ליל חג הפסח, שזה זמן כל כך שמח וכל כך טוב לעם ישראל, וחדוות ליבה ושמחת הלב, כאמה דאזלין להתחזעה קודם השם תלת זמנין בשטה, כמו עם שהולכים ברגל להתראות לפני השם שלוש זמנין בשטה, שלוש זמנים בשנה, במיני זמר וקל טבלה, בכל מיני זמר, כלי זמר וקול טוב, זה אולי צריך לבדוק את הקיט ביד, למאה לתורה דה השם, לעלות להר השם, ולמפלח קודם השם, תקיפה די ישראל, ולעבוד לפני השם חזק די ישראל, המגן והחזק של ישראל, שזה השם יתברך. אז בעזרת השם זה רק היה פסוק אחת משיר השירים, ורואים כמה עומק היה מסתתר מאחורי ארבעה או דלת מילים, דלת תיבות בפסוק הראשון. אז עכשיו אנחנו מבינים את הרבדים של המילה אשר לשלמה, שזה שלמה המלך שכתב את השיר הזה, שאמר את השיר הזה, וזה נכתב אחריו, חזקיה כתבו את השירי שלמה. צריך לעיין כאן למעלה, בבלי, בבא בתרא דף י"ד עמוד ב', שהגאון בחפץ חיים בברוקלין, פרוקלן, אמר לנו, אמר לי שמה, אז בעזרת השם צריך לעיין את זה, אבל שיר השירים אשר לשלמה, אז אנחנו מבינים בשלמה, לשלמה, שזה לפני השם, לפני המלך של השלום שלו, השם פרה, נותן בורא האלף בית ונותן התורות, ושיר השירים, שיר השירים, דווקא עכשיו אנחנו מבינים את השיר הזה, ומה זה השירים, וכמה שירים, ומי אמרם, ומה סדרם, וברוך השם, רב יוסף סגי נהור, מגלה לנו את הכל, הרבה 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 אור. זה בעזרת השם, פסוק ראשון בשיר השירים עם תרגום, בעזרת השם, נמשיך בפעם הבאה. כל טוב.